כמה פעמים בן אדם מתוך עצבים, מתוך כעס, עושה כל מיני דברים, אחרי זה הוא מאוד מתחרט עליהם. הנה זידן ומטרצי, תראו מה הוא עושה לו. כועס, זורק את הכל, בועט בהכל. כשאדם נכנס לסופר, הוא לא חושב שהוא נכנס לשטח התמודדות. כמו שאתה עובד על מנת להביא את לחמך, ככה אדם צריך לעבוד גם על האישיות שלו, לפתח בתוכו את אותם אלמנטים על מנת שהוא יוכל לשלוט בדברים ובפעולות שהוא עושה. שלום וברכה לכל הציבור היקר. נושא ההרצאה שלנו היום הוא שליטה עצמית. לכל אדם ואדם חשוב לו לפתח בתוכו את השליטה העצמית, לעשות מה שהוא באמת חושב שנכון וראוי, ולא דברים שהוא נמשך על ידי זה שאנשים פתים אותו או מנסים לגרות אותו, והוא לא מצליח לשלוט למעשה בו עצמו באישיותו. לא מזמן נערך מחקר על ילדים, על השליטה העצמית שיש לילדים. לקחו ילדים, 8-9 ילדים, הושיבו אותם מסביב לשולחן עגול, והסבירו להם את כללי המחקר. אתם מקבלים סוכריות, ממתקים, מרשמלו, כל מיני דברים שמפתים מאוד את הילדים. ויש לכם 2 דקות לשבת מולם ולא לגעת. תעשה מה שאתה רוצה, חמודי. איזה פעולות שנוח לך, מה שבא לך תעשה, אבל אתה לא נוגע בממתקים. במידה ואתה רוצה, יש פה פעמון, אתה מצלצל, ואז אמא תבוא ותיקח. אבל לא לקחת בלי רשות. מי שיצליח להחזיק 2 דקות, יקבל בסוף ויראו להם שקית, ממתקים, אוהו, שכל ילד יצאו לו העיניים. מוכנים? מוכנים. הכניסו את הילד הראשון לחדר. הושיבו אותו מול ראי, שלמעשה מאחורי הראי הייתה מצלמת וידאו שהסריטה אותו. הילד יושב, שמים לו כמה סוכריות, ממתקים, עדשים, אדום, צהוב, ירוק. אומרים לו, הנה פה הפעמון, פה הממתקים. האמא מחבקת אותו, נשיקה, תחזיק מעמד חמודי, 2 דקות, ואתה מקבל שקית ממתקים גדולה. והילד יושב. והוא 2 דקות נראה לו צ'יק צ'ק, אבל כשהוא יושב מול ממתק וראי ורואה את עצמו, אז 2 דקות זה הרבה מאוד זמן. והוא בהתחלה מסתכל על הדשים. אחרי זה מתחיל לשחק איתם. מה יש לו לעשות? הוא משחק. ואז הוא מקרב רק להריח את הצבע האדום. הוא לא אוכל. ואתם מבינים לבד, הוא לא יחזיק מעמד. אחד אחרי השני, בשלבים מסוימים, במחקר, כל ילד נפל. רובם לא הצליחו להשיג את אותם 2 דקות. 2 דקות! נראה לנו קטן. ציבור יקר, בכל אחד ואחד מאיתנו, יש לו את המרשמלו הקטן הזה, שהוא חושב שהוא יכול, והרבה פעמים הוא נופל. הוא לא מצליח להתגבר, למרות שהוא יודע שיש איזשהו הישג בזה שהוא יצליח להתגבר. סיפר לי בחור, שלא על אף אחד פה מכל הציבור, אבל נפל מאוד קשה בנושא של סמים. אומר לי, רוצה להגיד לך, אלי, אני מרגיש אפס. אפס? אמרתי לו, למה אתה מרגיש אפס? הוא אומר לי, אני אפס מוחלט. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אתה יודע כמה פעמים ניסיתי להיגמל? אתה יודע כמה פעמים ניסיתי להגיד, זהו, די, סטופ, אני עוצר, מפסיק, לא ממשיך הלאה. כל פעם אני נופל מחדש. כל פעם אני לא מצליח. זה מקרה קיצוני. כמה אנשים מאיתנו חווים את זה במסגרת עישון, למשל? הם יודעים שהעישון מזיק, הם יודעים שהעישון הוא לא טוב. ובכל אופן הם מעשנים, ומשתעלים, ועוד פעם מעשנים. הוא לא מסוגל להפסיק. הוא לא מצליח לשלוט בידיעה שיש לו על המעשים שהוא עושה, על הפעולות שהוא עושה. כמה פעמים בן אדם מתוך עצבים, מתוך כעס, עושה כל מיני דברים, אחרי זה הוא מאוד מתחרט עליהם. וכל אחד מאחד, תפתחו את התקשורת, תפתחו עיתונות, תשמעו בטלוויזיה, מקרים של רצח. הוא עצבן אותו כי הוא עקף אותו, כי הוא סינבר אותו, אז הוא שבר לו את הראש ושלח אותו לבית חולים.
דברים, אתה נדהם. אתה אומר, אתה בן אדם נורמלי? אתה בן אדם שפוי? מה זה הדברים האלה? כועס, זורק את הכל. בועט בהכל. כל אחד ואחד מכם ודאי זוכר את המונדיאל האחרון. צרפת נגד איטליה, זוכרים? זוכרים את המונדיאל האחרון? 10 דקות לפני הסיום. השחקן הראשי עושה את הפעולה הכי שגויה, נותן מכה, נגיחה, באמצע המשחק. מטרסי על הדשא שמה, וכל שחקני איטליה רצים בטענה שזידן פגע בו בלי כדור. בופון רץ כאחוז טירוף לכוון. הנה זידן ומטרסי, תראו מה הוא עושה לו. זה אדום. זה לא אדום, זה אדום זועק. אנחנו רואים כאן את חילופי הדברים, זה התחיל בדיבורים כאן, טרשטוק, אבל זה קורה בכל משחק, מטרסי גם לא ידוע כשחקן הכי הגון בעולם, אבל זה... ריבונו של עולם, בוא נעצור לרגע נחשוב. הוא עצבן אותך? הוא הרגיז אותך? אז תחכה עוד 10 דקות. תביא את גביר העולם לצרפת. גש במלתחה, אל תנגח בו. תוציא אותו מהצד השני של הקיר. תתפרע. 10 דקות אחרי. מה, אתה לא מסוגל לשלוט? אין שליטה עצמית. הבן אדם נופל ועושה מעשה שגוי, משלם על זה בקריירה ומשלם על זה בעוד כל מיני דברים. ולא חבל. ולא חבל. פעולה של כעס, פעולה של עצבים. איזה אחד שבא להתארח אצל איזה זוג, ששלום בית שלהם היה ככה ככה. והוא הגיע, ושם הבעל זרק מילה לאישה, והיא בלי להתבלבל, לקחה צלחת, והופ, זרקה, והוא הסתובב ככה, זז הצידה, עשה איזה תמרון, והצלחת עפה החוצה. הבעל לא נשאר חייב, הוא לקח כוס, וזרק אותה על האישה. אבל האישה גם כבר הייתה משופשפת, התכופפה, והופ, הכוס חלפה ועפה החוצה. אז אחרי זה הסכין, והאישה זרקה עליו מזלג, ולקחו את הקערה של הסלט וזרקו. קם האורח, הרים את השולחן, גש לחלון, זרק אותו החוצה. אמרו לו, הלו, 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 שולחן, מה קרה? אמר להם, תשמעו, חשבתי שאוכלים למטה. שולחן, כיסא, כוס, מזלג, מה זה? אנשים לפעמים מעצבים, מהכעס, עושים הרבה פעולות שלאחר מכן הם גם מתחרטים על מה שהם עשו. הוא אפילו לא מחזיק במה שהוא עשה. פשוט מאוד, ברגע הכעס הוא לא שלט בעצמו. הוא פלט איזה מילה לו במקום. לפעמים עם לשון מושחזת זה הרבה יותר גרוע מהרמת ידיים. אפשר לפגוע ולפצוע את נפש האדם על ידי לשון. אם זה נפש של ילד, כמה פעמים ילד מעצבן ופתאום אתה מוציא לו איזה ככה, איזה מילה, כללה עסיסית או איזה משהו ואתה כולך מתרתח. לא חבל, למה לקלל את הילד? מה הילד עשה? אתה תופס את עצמך אחרי זה. אבל בשלב מעשה, אתה לא שם לב. הכעס שמפעפע בתוכך. למעשה, אתה לא מצליח לשלוט, להתמודד בין מה שאתה יודע ורוצה לבין מה שקורה במציאות בשטח. ופה למעשה, זו נקודה שמאוד מאוד חייב. צריך לתת על זה את הדעת. איך אנחנו יכולים לשלוט בעצמנו? כיצד נפתח בנו את היכולות של שליטה עצמית על מנת שנוכל לעשות את באמת מה שאנחנו צריכים ולא מה שנמשכנו או דברים שקורים מסביבנו שימשכו את הרצון הפנימי והאישי שלנו. קודם כל, ציבור יקר צריך לדעת בראש ובראשונה מול מה אנחנו עומדים. כאשר האדם יודע מול מה הוא עומד, פה למעשה כבר ההתמודדות היא מתחילה להיות הרבה יותר קלה. כשאדם לא יודע שהוא נמצא במצב של מבחן, במצב של התמודדות, אז הוא נכשל הרבה יותר מהר. כל אחד ואחד מאיתנו פה חווה את החוויה הזאת. יורדים לסופר. אתה יורד לסופר, אתה התכוונת לקנות שוקו, לחמנייה, אני יודע מה, קוטג' אולי, כמה מוצרי יסוד. ואתה מוצא את עצמך עומד בקופה עם הרבה מעבר למה שאתה רצית בכלל לקחת. קודם כל, מה קורה פה? כשאדם נכנס לסופר, הוא לא חושב שהוא נכנס לשטח התמודדות. כשאתה נכנס לסופר השכונתי, ישנם אנשים שישבו וחשבו איך תצרוך יותר מוצרים ממה שאתה צריך. אתה לא יודע. אתה נכנס, יש מיזוג ונעים, והתורים מסודרים יפה יפה, ומלא מאכלים וממתקים ושתייה בכל הגוונים, בכל הסוגים, בכל המינים. ואז לפה אתה לא מבין שנכנסת למערכת של התמודדות.
לכן הנפילה הרבה יותר קשה. אנחנו נכנסים לנקודת מחירה, עושים עלינו מניפולציה מאוד משמעותית. מפעילים את כל מערכת החושים שלנו. אנחנו מסתכלים על הפירות והירקות, אנחנו מקבלים מגוון של צבעים וריחות של הפירות והירקות, ואז אנחנו מקבלים תחושה כללית לגבי הסופרמרקט שהוא שופע, שיש בו המון מוצרים, שכיף לי לצרוך אותו, שבא לי נורא ללכת ולבחור מוצרים. הריח של הבגט מופץ בעצם מסביב למאפייה, ויש סופרים שמחברים את זה למפוחים על מנת להפיץ את כל הריח בתוך הסופר ואפילו דרך המערכות מיזוג. כי אם צרכן מגיע, הוא הריח את הריח והפעילו לו את המנגנון הפנימי. באותו רגע הוא מיד מגיע לפה ולוקח גם כמה מאפים כדי להשקיט את הרעב מבלי להרגיש. יש סופרמרקטים שמקפידים להעיר באור אדמדם על הבשר על מנת להדגיש את הצבע האדום שלו והטריות שלו. ואנחנו ממש נעשה מבט הצידה, אנחנו נראה שהממרח שוקולד נמצא ליד הלחם. אם במקרה לא עברנו ליד המדף ובאנו לקחת לחם, ונראה, דווקא בא לנו לקחת אולי איזה ממרח שוקולד, וגם נשים אותו בעגלה. אני תמיד קונה יותר, אני מוסיפה עוד דברים, כי אני רואה. תמיד קורה מצב שאני מגיעה לסופר ואני קונה יותר ממה שאני צריכה. אני קונה גם דברים מחוץ לרשימה, וזה קורה כל פעם שאני כאן. במחקרים שעשינו, מצאנו שאנשים שבאו עם רשימה מתוכננת מראש לקניות, יצאו החוצה מנקודת המחירה עם כמות של 150-200 ואפילו למעלה מ-200% ממה שהם תכננו. תוצאה ישירה למניפולציות שעושים לנו בנקודות המחירה. שימו לב, מה בן אדם בדרך כלל צורך? מוצרי יסוד, לחם, חלב, גבינות, שמן, מלח, סוכר, מוצרי יסוד. איפה זה נמצא? בכל סופר. איפה זה נמצא? נמצא בסוף. נמצא בטור האחרון, בקיר החיצוני, שם נמצא מוצרי יסוד. ואז מה? אתה עובר בין הטורים. עובר בין הטורים ונותנים לך עגלת קניות גדולה, כדי שתוכל להכניס שם את כל הסופר בפנים. ואתה מסתובב ונעים לך ונחמד, ויש הרבה פעמים גם פרסומות, שעושים פרסומות, וכל המוצרים קורצים לך מהמדף, ואז עד שאתה מגיע למוצרי היסוד, אתה למעשה צורך באמצע עוד הרבה מאוד דברים שלא חשבת עליהם. ואתה עומד בקופה, ואז פתאום אתה רואה שוואו, זה חשבון גדול מדי, אז מרגיעים אותך, עושים היום תשלומים. לפני חג ראיתי, ישנם סופרים, 6 תשלומים. אני עד פסח, אם זה ראש השנה, אני עד פסח אמור לשלם את מה שרכשתי בראש השנה, ואם זה לפני חג הפסח, אני אמור לשלם עד ראש השנה את מה שרכשתי בפסח? אתה לא חושב על זה. אתה מיד אומר, טוב, תעשי לי 6 תשלומים, כמה שיותר תשלומים. והאדם למעשה רוכש, הרבה פעמים דברים שהוא בכלל לא רצה. בארצות הברית, וזה גם נכנס אלינו, יש את התרבות הזו שנקראת תרבות השופינג. אתה עובד קשה, אתה פשוט מאוד יוצא להתפרקות. מסתובב בקניונים, מראש, על מנת להוציא, לבזבז, אתה לא יודע מה אתה צריך לקנות. אתה לא יוצא עם רשימה מסודרת, אתה לא יוצא עם משהו מוגדר מראש, ואתה רוכש הרבה דברים שלא חשבת ולא רצית, הרבה מוצרים שלא היית צריך אותם בכלל. ולאחר מספר חודשים, שזה עומד בצד ומתבלה, אתה פשוט לוקח אותו וזרוק אותו לפח. לא חבל? למה? מכיוון שאתה לא הבנת שאתה נכנס לשטח התמודדות. ברגע שהאדם מבין שהוא נמצא, שהוא צריך להתמודד, פה למעשה מתחיל הפתיחה לשליטה עצמית. אני יודע שנכנס למקום, לסופר, אני יורד עם רשימה. ואז הרבה יותר קל לי להתמודד. למה? כי אני צמוד לרשימה שבה אני נמצא. ואז אני נמצא, זה אני צריך ואת זה אני לא צריך, זה רשום ומה לא רשום, בבית, ביישוב הדת, בלי כל אותם הגירויים שבאים לנו בזמן שאנחנו נמצאים בסופר, אז הרבה יותר קל לנו לרכוש ולהצמד לדברים שאנחנו רוצים. למעשה בפסיכולוגיה היום, זה הרבה יותר נכנס לתודעה שהפעולות, דברים שאדם רוכש לעצמו מבחינה מטאפיזית, מבחינה רוחנית, משפיעות על האדם עצמו באזור שהוא נמצא. דוגמה, היום כל התרבויות המזרחיות, או שאר אומנויות, כל מיני אומנויות של לחימה, או כל שאר הדברים, מבינים שיש צורך לפתח את האישיות הפנימית שלך, את השליטה הרוחנית, שיהיה לך שליטה רוחנית על הדברים שאתה עושה, ואז בפועל יוצא לך שליטה גם כן על המעשים. אם אנחנו רואים את זה, למשל, זה בא לידי ביטוי בדמיון מודרך, יוגה, כל מיני פעולות שאדם יוצר, שאדם עושה, שאדם פועל אותם,
ואז למעשה הרבה הרבה יותר קל לו לשלוט על עצמו במעשים שלו אחרי זה, ביום יום, זה מפתח אותו, זה יוצר לו, למה? כי הוא למעשה התרגל לשלוט על עצמו מבחינה נפשית. וכיום זה מוכח הקשר הנפשי שיש באדם בפועל המעשים שהוא עושה. דוגמה, אדם רואה איזה דבר שנמצא בזה מאורע מאוד מאוד מפחיד. הרוח, הנשמה שבתוכו חווה את חוויית הפחד, זה בא לידי ביטוי באופן פיזי. אתה רואה את כולך, מפחיד אותך, הפחד ניבט לו בעיניים. בן אדם מפוחד, רואים את זה עליו מיד. הפחד זה לא, אף אחד לא נגע בו. אף אחד לא צוות אותו. לא עשו לו שום פעולה פיזית. הפעולה הנפשית משפיעה על הפעולה הפיזית. וזה למעשה אותו דבר גם כן עובד ככה בשליטה עצמית. שבן אדם יודע לשלוט מבחינה רוחנית על המעשים שלו, על הדברים שלו, אז הרבה יותר קל לו לאחר מכן לשלוט גם כן בפועל על המעשים שהוא עושה בחיי היום-יום, שהוא נתקל גם בדברים שלא קשורים בכלל לאקטים רוחניים, שדברים שקשורים לגירויים מאוד מאוד פשוטים, הוא יכול לשלוט בהם מכיוון שהוא הרגיל את החשיבה שלו, את הצורת הילוך שלו, בשליטה רוחנית. למעשה, זה מופיע כבר בתורה. בספר בראשית, כאשר אלוקים מספר על יצירת האדם, על בריאת האדם, אומר אלוקים, כתוב בתורה, מופיע בתורה, בספר בראשית, פרשת בראשית, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. זאת אומרת שהתורה באה להגיד לנו איך מורכב האדם. האדם מורכב משני אלמנטים. מצד אחד את הגוף החומרי, הבשר, הבובה, הגוף החומרי, ומצד שני אלוקים נפח בו נשמת חיים, שזה למעשה האני הפנימי של כל אדם. האדם רוצה, אני רוצה, אני אוהב, אני חושב. כל הפעולות, על מי זה אני? זה הבשר? זה המולקולות? גם לפרה יש בשר וגם לפרה יש מולקולות. היום המדע הגיע שכל העולם כולו זה בנוי באחדות של חומר. כל החומר כולו, רק זה תלוי באטומים, בפרודות של האטומים, המולקולות איך הן משתנות, ואז אם אלה נוצרו בריאות שונות ויצירות שונות, אם זה מדומם ועד חי ומדבר. מה שלמעשה מפריד ומבדיל את האדם, זה שבתוכו יש את הנשמה, את האני הפנימי שלו. ואז כאשר הנשמה מסתלקת, הגוף נשאר דומם, וזה נקרא שהאדם נפטר. זאת אומרת, נפטר מלשון פיטורים. הנשמה היא דבר נצחי, היא נכנסת בגוף, היא יוצאת מהגוף, הגוף הוא זה שמתחלף, הוא זה שמתבלה. זה למעשה האני הפנימי של האדם. ברגע שהאדם, אומר לך אלוקים, מלמד את עצמו לשלוט באני הפנימי שלו, מול אותם כוחות הרבה יותר רדודים, גשמיים, חומריים שנמצאים בו, שזה נגיד, נאמר, מסמל גוף האדם, זה לא בדיוק הגוף, כי הגוף הוא דומם, אלא הרובד הנמוך ביותר של הנשמה, יש לנו נפש, רוח, נשמה, הנפש מקורה בכבד, הרוח נמצאת בלב, זה משכן, התאוות, היצרים, הרצונות, והנשמה זה האינטלקט, נמצאת במוח, במוח האדם. וזה למעשה שהאדם מצליח להמשיל ולשלוט, לעשות באמת מה שהנשמה רוצה, את החלק הרוחני, פה הוא מצליח להשתלט ולשלוט בעצמו שליטה עצמית, גם בדברים שלא קשורים בכלל לעניינים של רוח, גם לדברים שקשורים לענייני מעשה בפועל. שאדם יודע כלפי מה הוא הולך, שהוא נמצא במערכת של התמודדות, אבל התמודדות כזו הוא גם מקבל שכר. שאתה מגיע בזמן לעבודה, זאת אומרת, התמודדת לצאת מהמיטה בזמן, להתלבש ולהגיע בזמן לעבודה, לתת את התפוקה הנכונה, למרות שהיה לך פיתויים, ובטח גם אתה רצית לטייל, וגם אתה רצית ליהנות, אבל בכל אופן, התמודדת ושלטת בעצמך, סוף החודש, יש משכורת, שעות עבודה מלאות, תפוקה טובה, גם קידום בעבודה בסופו של דבר, זה למעשה מגיע לך בגלל שהתמודדת, והצלחת לשלוט למעשה בדברים שאתה רוצה, הבנת שיש לך מטרה להביא משכורת מכובדת בסוף החודש, לכן עמלת, תרחת והשקעת, והגעת לאותה תוצאה. אותו דבר גם כן מבחינה רוחנית, שאדם מגיע למצב של התמודדות, ופה הוא למעשה מצליח להתמודד בצורה הנכונה, הוא בחר בין אותן נטיות חומריות לבין אותן נטיות רוחניות, נגדיר את זה בין הטוב לבין הרע, בחר בטוב, פה למעשה הוא מקבל על זה את השכר, על הבחירה שלו ועל ההתמודדות שלו. והתורה מלמדת אותנו,
כבר מגיל מוקדם, האדם מתחיל לשלוט בעצמו ולשלוט במעשים שלו. לשלוט בפעולות שהוא עושה, בפעולות שהוא יוצר. דוגמה, ילד קטן. אני מדבר לא על תינוק, אני מדבר על ילד שכבר התחיל להבין, גיל 8-9, שכבר יש לו בר הבנה, בר תודעה. הוא רוצה לאכול מעדן חלב. אמא, תביא לי מעדן. אומרת לו אמא שלו, אין שום בעיה, אבל חמודי, לפני שעה אכלת שניצל. בשר וחלב, אלוקים אמר שלא לאכול בשר וחלב. מה הילד למעשה פיתח בתוכו עכשיו? שהילד מתגבר ומבין שיש לנו פה למעשה פעולה, דבר שמצד אחד אני רוצה לאכול חלב אחרי בשר, אבל מצד שני אלוקים אומר שאסור לאכול חלב אחרי בשר, פה השלטתי את החלק הרוחני על הנטיות הגשמיות שלי, על הנטיות החומריות, ופה למעשה השתלטתי על עצמי, פעלתי בשליטה עצמית. הילד קונה את זה עכשיו, את הפיתוח הזה, בדני, מעדן חלב מול שניצל. אבל בואו נגדל קצת יותר עם הנער, ואז מגיעים לו קצת דברים יותר רציניים. לא מעדן חלב עם שניצל, אלא יצרים, תאוות, כל מיני רצונות וכל מיני דברים, ויש את הקטע גם המוסרי שבדבר. ואז האדם מתחיל להתמודד. אם הילד רכש לעצמו שליטה והתמודדות מהרגע שהוא היה כבר נער, ילד יחסית צעיר, גם כאשר הוא מגיע לשלב הנערות, שהוא מגיע לשלב הבגרות, שהוא כבר בן אדם נשוי, שהוא כבר אדם שיש לו קריירה ועבודה ומשפחה, הוא בן אדם שהרגיל לעצמו מהשלב הצעיר ביותר של חייו לשלוט ולהציב כל דבר מול איזה דבר. וזה למעשה נקראת התורה, תורה מלשון הוראה, שהרבה פעמים היא מורה לאדם, רוב המקרים מורה לאדם כיצד לנהוג, כיצד לפעול, כיצד לעשות, זוהי למעשה התורה. ואז אתה לומד להשליט את עצמך. ואז שמגיע מצב של התמודדות, אתה יכול להתמודד בצורה נכונה, בצורה טובה ובצורה חיובית. אם אדם יודע את זה, הרבה יותר קל לו. כיוון שהוא יודע שהוא נמצא במערכת של התמודדות. איך אמר פעם מישהו? החיים זה לא פיקניק. באים לפה, עובדים, עמלים, אדם לעמל יולד, אם זה עבודה, כמו שאתה עובד על מנת להביא את לחמך, ככה אדם צריך לעבוד גם על האישיות שלו, לפתח בתוכו את אותם אלמנטים על מנת שהוא יוכל לשלוט בדברים ובפעולות שהוא עושה. אם הוא לא יודע שהוא נמצא בהתמודדות, ההפתעה יכולה להיות הפתעה גדולה, כמו שאמרנו. נעשה מחקר לאחר מלחמת העולם השנייה, שבו הגרמנים ביצעו את הזוועות הנוראות ביותר בתולדות האנושות. דברים שלא עלו על הדעת, בקור רוח, בטירוף. ורצו לחקור לאחר המלחמה, מה באמת היה הסיבה שמצד אחד חיילים ביצעו פקודות, שידעו שאת הפקודות הללו הם מענים אנשים, ובכל אופן ביצעו אותם. החליטו לעשות על זה מחקר. מכון מחקר אמריקאי לקח קבוצה של אנשים, אמר להם שהם נכנסים עכשיו למחקר על נושא השלכות החשמל על גוף האדם. הרי האדם הוא מוליך זרם, כל אחד יודע את זה, שאף אחד לא יחווה חוויה כזו, אבל התחשמלות, האדם מוליך זרם, יש לו נקודת הכניסה, איפה שהוא מתחשמל, נקודת היציאה, איפה שזה יוצא. רצו לעשות מחקר על הדבר. הכניסו אותם לחדר עם טכנאים שעובשבים ועומדים, והסבירו להם, לכל אחד ואחד, הסבירו שמאחורי הקיר שוכב אדם, מחובר לאלקטרודות של חשמל, פה יושב טכנאי, אתה רואה יש כאן מד חיווי, תעשה את הפעולות שהטכנאי אומר לך לעשות, אנחנו בודקים, זה מחקר שאנחנו עושים. אתה מעוניין לשתות, אין שום בעיה, בסדר. ואז הוא מתיישב, הטכנאי אומר לו, תרים את הידית. הוא מרים, הוא שומע מאחורי הקיר, אך, איי. בן אדם מתחשמל, אבל חוות ברמה נמוכה. אומר לו, טכנאי, תרים לו טיפה, והוא מרים עוד קצת. ואז פתאום מתחילים לשמוע צעקות. אוו, כואב לי, איה, שורף, מה? אומר לו הטכנאי, תרים עוד קצת למעלה, ואז כבר מתחילים לשמוע צווחות מקפיאות דם. בן אדם מתחשמל, מתחשמל מאחורי הקיר. בשלב זה או אחר, חלק מהנחקרים הפסיקו את הניסוי, ואמרו, אנחנו לא מסוגלים יותר. אנחנו מחשמלים בן אדם מאחורי הקיר. מה אתה דורש ממני לחשמל בן אדם? אספו את כולם. לאחר הניסיון, אמרו להם, המחקר לא היה על האדם שנמצא מאחורי הקיר, אלא היה עליכם. כל אחד ואחד נתבקש להסביר מדוע בשלב זה או אחר הוא הפסיק את הניסוי. הרי מראש ידעת שאתה מחשמל אדם מאחורי הקיר. מה חשבת, שלחשמל קצת מותר ולחשמל הרבה אסור? צריך לשרוף אותו מאחורי הקיר על מנת שהוא להפסיק את הניסוי?
רוצים להבין את הראש שלך. וכל אדם ואדם היה צריך להסביר למה פה הוא עצר ופה הוא המשיך. מה שהתברר, שמאחורי הקיר לא היה שום אדם מחובר לאלקטרודות, אלא היה שחקן מהוליווד שעמד שמה, ופשוט מאוד כמו שלנחקר שהוא לא ידע היה לו מת חיווי, גם לשחקן מאחורי הקיר היה את המת חיווי. ואז שהוא ראה שהוא מרים, הוא פשוט היה מאומן, הוא עשה כל מיני צעקות. הוא לא מחובר לא לחשמל ולא לאלקטרודות. זה על מנת לעשות את הניסיון. מה הייתה הבעיה שלהם? שהם היו בטוחים שלא הם בניסיון, הוא נמצא במחקר. אדוני, ידידי החביב, שאתה יודע שאתה נמצא במחקר, אתה המרכז, עליך הכל סובב, אתה הציר המרכזי, אתה נמצא בהתמודדות, אז האדם יודע יותר איך לשלוט בעצמו. זה למעשה הפתיח, שאדם חש ויודע שנמצא בהתמודדות, אם זה בסופר, אם זה על כל אקט מוסרי במהלך ימי חייו, הוא ידע שהוא למעשה מתמודד בין הכוחות הטובים שבו, לכוחות הרעים שבו, פה למעשה מתחיל הפתיחה לשליטה עצמית. כדי לשלוט, צריך לדעת לא להשתיק את המצפון. הרבה פעמים בן אדם עשה איזושהי פעולה, פעולה לא נכונה, הוא התעצבן, הוא כעס. עכשיו, הוא יכול להשתיק את המצפון שלו ולהגיד, בסדר, עצבנו אותי, הרגיזו אותי. זה מה שראית אותי עכשיו, ולא התעצבנתי, זה היה חצי מהעצבים שלי. אם הייתי באמת מתעצבן, היית רואה איזה דברים הייתי עושה. כל מיני תירוצים מתירוצים שונים, 1001 תירוצים שאדם מתרץ, על מנת להצדיק את הפעולה שבה הוא עשה. צריך לדעת, השתקת המצפון זה הרס השליטה העצמית. בספרות הרומאית, מסופר על כלב חכם, שהיה רוצה כל פעם לאכול. ואתם יודעים, כלב, ברגע שהוא מתקרב למקום של אוכל, מיד מגרשים אותו. יודעים שהרי הכלב רוצה לאכול. מה עושה הכלב החכם הזה? ניגש לשוק, מתיישב בחמדמדות כזו ליד הדוכן של האופה, והאופה הוא שם עם הכיכרות של הלחם ומוכר לחמים. מסתכל האופה על הכלב, והוא יודע שהכלב רוצה פה את הלחמניות. והוא משגיח עליו בשבע עיניים. אבל הכלב עוצם את העיניים, מתנמנם, מקשקש ככה בזנב, בחמדמדות כזו, ולאט לאט חולפות שעות, חולפות שעות, והאופה, התחושות שבתוכו, הערנות, הולכת ופוחתת. השעה 2 בצהריים, חם, מוציא האופה איזה כיסא ככה מתיישב בצל, בנחת, אוויר כזה נעים, אין עוברים ושווים, אין שום דבר, ולאט לאט ככה שוקע באיזה תנומה, נעימה ונחמדה. לרגע הזה הכלב חיכה. הכלב מזנק, נותן מכה על הדוכן, כל הלחמים מתגלגלים כולם, והאופה מהר קופץ, הו, מה קרה פה? מתחיל לגרש את הכלב. הכלב חוטף כיכר אחד ובורח. מה הרוויח? למה הוא נקרא כלב חכם? מכיוון שאם הוא היה בא וחוטף לחמנייה ובורח, האופה היה מתעורר, היה אומר, איפה הכלב שהיה? אופה, חסר פה לחמנייה, הוא עבד עליי. מחר שהכלב היה מגיע, האופה היה מחכה לו עם הכל, ועוד שהוא היה רק נכנס לשוק, הוא היה רודף אחריו ומכה אותו עד זוב דם. למה? כי הוא ידע שהכלב הזה סידר אותי. אני נחתי, ואתה סידרת אותי? אז אני אראה לך מה זה. אבל מה עושה הכלב החכם? נותן מכה. הבסטה כולה מתגלגלת, הדוכן, הלחמים, כולם קופצים, אבא לבית, או, מה קורה פה? ואבא לבית, מבחינה פסיכולוגית, בא לו עכשיו בראש, הוא הולך לאבד את כל הלחמים. בסופו של דבר, מה לקח הכלב? רק עיקר אחד. נו, אחד, בסדר, העיקר שהרווחתי 99. 99 אצלי, אחד אצלו, לא נורא. זה למעשה כלב חכם, מדוע? כי הוא ידע להשתיק, גם לקחת וגם להשתיק לבעל הבית את המצפון. אדם צריך לדעת, ברגע שהוא משתיק את המצפון שלו, את המצפון האישי שלו, פה למעשה הוא מאבד את המומנט הזה של הפיתוח של האישיות שלו, של השליטה העצמית. אם הוא יודע כל פעם לעורר בתוכו את הנקודות של המצפון, כעסתי, התעצבנתי, נפלתי באיזה עניין, מעדתי באיזה נושא, אני לא מוותר, אני יודע, זה לא היה בסדר, אני לא מלאך, אני בן אדם, אני פה, על מנת לעבוד על עצמי, על מנת להתמודד, אז סידרו אותי פעם אחת. אותי לא מסדרים פעמיים, אני אעבוד. לא השתקת את המצפון, כאן למעשה התחלת ופתחת את הדרך על מנת להצליח ולהתמודד. כשאנחנו מדברים על שליטה עצמית, זה פעולה קטנה שבה האדם מתחיל לפעול
ולא נותן איזה זינוק גדול. מדוע? כי כשאדם מזנק, איך אמר לי מישהו? אני לסופר הזה לא חוזר יותר לעולם. נראה לכם שהוא הצליח? אז אשתו שלחה אותו למחרת, בדיוק לא היה לו רכב, הרכב הבן לקח לו, אז הוא חזר לסופר, ושוב פעם הדברים מתגלגלים. אם אתה לוקח על עצמך קבלות גדולות, אני למשל לא מתעצבן יותר, לא כועס, אין סיכוי, הרי יום שישי קבוע אתה נופל. אין מצב, מה זה אני לא מתעצבן, אני לא כועס יותר. אל תיקח זינוקים דברים גדולים. הרב וולבה, זיכרונו לברכה, במלחמת יום הכיפורים, ביקשו ממנו לבוא להרצות לפני חיילים בסיני. והטיסו אותו במטוס ממרכז הארץ, מתל אביב, משדה דוב, לסיני. כאשר המטוס הגיע לאזור של סיני, הנמיך טוס, ממש ממש קרוב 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 לאדמה, וכמובן זה לא היה הגובה הרגיל שלו. ניגש הרב וולבה ושאל את הטייס, אמר לו, אני רוצה להבין, למה אתה כל כך מנמיך? אתה ממש מפחיד אותי, תראה איך אנחנו קרובים לאדמה. אמר לו הטייס, שמע טוב, יש רדאר שמסתובב. הרדאר קולט כל תנועה של כלי טייס. אם הוא יקלוט אותי, יש סיכוי שיכול להיות ינסו לטווח עליי טילים, או ינסו להפיל אותי. לכן מה אני עושה? אני לא מתמודד מול הרדאר. אני פשוט מאוד יורד מתחת לרדאר, ועובר אותו בלי שהוא יראה אותי. ישב הרב וולבה וחשב, הוא אמר, אנחנו עצמנו גם אותו דבר. אם אתה מעמיד את עצמך, אני עכשיו לא כועס, אין לך סיכוי. כי יש 1001 סיבות על מנת שתכעס. אם אתה מעמיד את עצמך בכל מיני מצבים יומרניים, אני עכשיו על כל הקופה, או הכל או כלום. מכירים את האנשים האלה? פה למעשה הסיכוי שתצליח הוא סיכוי מאוד קלוש. החוכמה היא לקחת, להוריד פרופיל, ולקחת דבר קטן. אם זה לדוגמה, כמו שאמרנו, בסופר, אז אתה יורד עם רשימה, ולאט לאט לומד להיצמד לרשימה. אם זה למשל תכונה של כעס, שאדם כועס, אז אתה עכשיו יושב ומלמד את עצמך ששעה מסוימת, נגיד פעם בשבוע, קח לעצמך זמן קל, שבו אתה יודע, אני לא כועס, אני לא מתעצבן, אני לעולם לא ארים את הטון שלי בבוקר, בוקר מסוים במשך ימות השבוע, ואז למעשה רכשת לעצמך את זה בקטן. חולפים 3-4 חודשים, שבהם אתה מתמיד ומקפיד על הנושא הזה, פתאום אתה רואה שזה גם גולש לשעות נוספות, ואתה מצליח להתמודד יותר. מדוע? חלפת מתחת לרדאר. כיוון שחלפת מתחת לרדאר, הצלחת. זה למעשה האדם שיודע לקחת לעצמו קבלה קטנה, איזושהי פעולה קטנה, דבר של התמודדות, אם זה לפעמים אנשים שמעוניינים להתפלל. כן? הוא קיבל על עצמו להתפלל, הוא כל יום קם בבוקר לעבודה, והוא החליט שהוא יתפלל. לא הלך לו. כל כך הרבה פעמים הוא ניסה והתחיל ולא הלך. קח לך תפילה קלה, שעה קלה, או פעמיים בשבוע, שני וחמישי, או רק יום שבת, ואז למעשה אתה רוכש לעצמך קניין, ואתה מצליח להשתלט על עצמך בנושא הזה, ואז יש לך הרבה יותר קל, הרבה יותר קל ויותר נחמד, בהרבה פעמים נוספים, המצב שלך הופך להיות הרבה יותר נוח וטוב. למה? כי רכשת לעצמך את זה בקטן. בורא העולם אומר לנו את זה. פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של עולם. אומר לנו אלוקים, דע לך, אני לא מבקש ממך ערים וגבעות. רוצה פתח קטן, חודו של מחט, החור של המחט זה פתח קטן מאוד. תפתח פתח כמו החור של המחט. אבל מה? פתח קטן, פתח יציב. אני כבר אעזור לך להשלים את השאר. אתה החלטת להתמודד, החלטת לעמוד על עצמך, אני לא כועס. קח לך איזה נקודה קטנה, קח לך איזושהי פעולה קטנה, ואז למעשה אתה מצליח, אני ניתן לך את הסייעתא דשמיא, את אותו כוח אלוקי שיעזור לך להמשיך הלאה ולהתמודד בשאר הדברים. אבל פה, כבר אחרי שהאדם החליט להתגבר על עצמו ולתפוס את עצמו בנקודות קטנות, כאן מגיע הקטע של הבושה. נחזור לסופר. אדם יורד לסופר, הוא לא שם לב, אבל העגלה של הסופר גדולה מאוד מאוד. למה? כדי שאם תרצה כבר ותהיה החלטי שאתה בא לרכוש רק את המוצרים שאתה צריך, פתאום אתה תרגיש לא בנוח להסתובב בסופר. למה? כי העגלה שלך כל כך גדולה ולקחת כל כך קצת. ואז מבחינה פסיכולוגית זה עובד על עצמך. מה, אני קמצן? מה, אני לא יכול להרשות לעצמי עוד קצת? תראה מה לקחתי. לא לקחתי שום דבר. זה למעשה האקט של הבושה. כאשר האדם הוא מתחיל, הוא מתבייש, ואז זה משפיע על ההחלטות שלו. מה תגיד החברה? מה יגידו המשפחה? מה יגידו ההורים? מה יגידו החברים? פה למעשה האדם נכנס, גם אחרי שהוא החליט, אני לוקח ואני מתמודד ואני עושה איזושהי פעולה ולא זה. אני החלטתי לעשות פעולת חסד.
אז מה? כל החבר'ה יגידו, איזה פרייר אתה? מה אתה נהיית פרייר? עכשיו אני יודע שחסד זה דבר טוב, זה מועיל לאנושות. החלטתי להתנדב לאיזה ארגון חסד פעם בשבוע. אני יודע, מטבעי אני טיפה קמצן. אז אני רוצה לתרום ממני, לתרום מעצמי לחברה. אז אני הולך ומתנדב באיזה ארגון. אז מה, נהיית פרייר? אז אתה כבר עושה? ואז האדם מתמודד למעשה עם הקטע של הבושה. זה אחרי ההחלטה, אחרי שהוא כבר לא השתיק את המצפון שלו, אחרי שהוא כבר עושה פעולה קטנה, יציבה ונכונה, הוא מתמודד עם הקטע של הבושה. פה צריך לדעת, למעשה, בתלמוד מסופר על עקיבא. עקיבא היה רועה צאן לפני כ-2000 שנה, חורבן, לפני חורבן בית שני. היה רועה צאן אצל כלבא סבוע. כלבא סבוע אחד מהמולטי מיליונרים של ירושלים. היה אדם עמיד, עשיר, והוא היה רועה צאן שלו. לכלבא סבוע הייתה בת ושמה רחל. יפה, צנועה, והציעו לה את כל הבחורים המיוחדים והמכובדים ביותר בירושלים. יום אחד ירדה לשדה וראתה את עקיבא, שהיה מבוגר בגיל 40. אמרה לו, עקיבא, אתה רוצה להינשא לי? היא ראתה בו תכונות טובות, מידות טובות. אמר לה, כן. אמרה לו, עקיבא, יש לי הסכם לעשות איתך. אתה יודע, אני עשירה גדולה, יש לי המון כסף, המון, כל הרכוש של אבא שלי. אני מוכנה להתחתן איתך בתנאי אחד, שתיגש לאחר החתונה ללמוד תורה. מוכן או לא מוכן? מה זאת אומרת? בטח שאני מוכן. האישה העשירה, היפה, להיכנס למשפחה כל כך מסודרת, מי רואה צאן, עד להיכנס למה... ודאי שאני מוכן. שמחה מאוד גדולה בשבילי. וככה באה רחל לאביה, ואמרה לה, מצאתי חתן. מי החתן שמצאת? שאל אותה אבא. אמרה לו, אבא, מצאתי חתן את עקיבא. מה זאת אומרת עקיבא? עקיבא הוא רועה צאן, עקיבא הוא אדם פשוט. עקיבא הוא לא תלמיד חכם, הוא לא, אין לו ייחוס, הוא בן של גרים. מדוע את עקיבא בחרת? אמרה לו, אבא, אני רוצה את עקיבא. אמר לה, ביתי, תשמעי, את בחורה צעירה, הוא גם בחור מבוגר, ואת בחורה צעירה. אם את בוחרת בו, יש לזה השלכות. או אני, או הוא. והיא בחרה בו. נשבע כלבא סבוע בשם השם, שהוא לא ייתן פרוטה לביתו. וככה התחתנה עם עקיבא. את החתונה, כמובן שאתם מבינים, הם עשו את זה באיזה מקום קטן, ואחרי זה לא נסעו בלילה לבית מלון, אלא הלכו לישון בעורבת סוסים, על הטבן, על הקש. בבוקר שהיא קמה, הייתה רגילה לישון, על מזרונים, מיטה של עשירים, פתאום היא רואה את עצמה על קש, כל כך קשה, היא הקריבה. אבל קשה, בפועל זה קשה. ועקיבא היה מנחם אותה, היה אומר לה, תשמעי, עוד בעזרת השם, נגדל, יהיה לי כסף, אני אקנה לך תכשיט, שהיה כמו כתר, רק הבנות של המלכים יוכלו לשים את זה, ירושלים של זהב, כתר על הראש. את מוכנה? אמר לו, מה אני אעשה? זה לא מנחם כל כך, אבל בסדר. חלפו השבע ברכות, חלפו אותם ימי נישואים, ובבוקר קוראת רחל לעקיבא, אומרת לו, עקיבא, אתה זוכר את ההסכם? קום, לך לישיבה, ללמוד. למה עזבתי את המשפחה ואת כולם? בשביל שתלך ללמוד. מה, אתם יודעים מה עקיבא אמר לה? עקיבא אמר לה, לא רוצה. אני לא הולך. אמר לו, מה זאת אומרת? אתה לא הולך, אבל אתה אמרת. אמר לה, אמרתי, אבל אני לא הולך. אמר לו, הבטחת, אני עזבתי את המשפחה, עזבתי את כולם. מה היית עושה אישה אחרת? הייתה אומרת לו, אתה לא הולך? אז אוקיי, יש לנו רבנות, ובואו, מתגרשים. מה, זה הפרת הסכם בוטה. אמרה לו רחל, אני חושבת שאני מבינה אותך. למה אתה לא רוצה ללכת? לאט לאט התחילה לשוחח איתו ולדבר איתו, עד שעקיבא גילה לה באמת את צפונות ליבו. אמר לה, הסיבה שאני לא הולך, זה בושה. אני בן אדם בגיל 40, לא יודע קרוא וכתוב, לא יודע א' ב'. אני יושב בכיתה א', אתה יודעת איזה בושה? כולם יצחקו עליי, מה, איך אני אעבור ברחוב עם תיק אוכל, מה, איזה מין צורה זאת תהיה? אני ממש מתבייש, אני לא יכול, הבושה גומרת אותי, הורסת אותי, אני לא יכול. היא הייתה אישה חכמה. היא לקחה גמל, חמור, בעל שני דבשות, ושמה בין שני הדבשות הללו עפר, חול, עם עגבניות. אמר לו, עקיבא, רוצה ללכת לשוק? אמר לו, כן, רוצה לשוק, לשוק, הוא מכיר את השוק טוב. הלכו ביחד. והיא גוררת את החמור, כמו שהם מגיעים לשוק, כולם רואים חמור, עגבניות על חמור, נראה דבר כזה. מהר התאספו מסביב, מה קורה? הוא, חמור, עגבניות, מצטלמים, מדברים, שיחת היום.
כולם עזבו את הדוכנים, את המלפפונים, את הירקות, מסביב לחמור הזה. סוף היום, חזרה איתו הביתה. למחרת השכימה, אמרה לעקיבא, עקיבא בוא נלך שוב פעם לשוק. הלכו ביחד לשוק, ושוב פעם רעש, המולה, וואו, חמור עם עגבניות. אבל פחות בלגן ממה שהיה אתמול. חזרו עוד פעם הביתה, וביום השלישי אומרת לעקיבא, עקיבא, בוא נלך ביחד לשוק שוב פעם. הם הולכים לשוק, מגיעים, ואז אף אחד לא התלהב, אף אחד לא התרגש. איזה אחד, לא היה ביומיים הקודמים. פתאום ראה חמור עם עגבניות, התחיל להתלהב. אמרו לו, מה אתה מתלהב? יש חמור עם עגבניות, יש חמור בלי עגבניות, מה? חזרו הביתה. אמרה לו רחל, לעקיבא, ראית? חמור עם עגבניות, ראית איזה אטרקציה זה עשה? ובאיזה מהירות זה דח? דע לך, אותו דבר גם יהיה איתך. עד מתי יגידו עקיבא עם הארץ? כמה זמן אנשים ידברו? וחפשים דברים חדשים. אז עובר שבוע, עובר שבועיים, קצת קשה, אבל זה חולף הלאה. אתה צריך להיות חכם, תעבור את המשוכה הראשונה. אדם שהוא חכם עובר את המשוכה הראשונה הזאת של הבושה. עובר את הקטע הראשוני עם המשפחה, עם הידידים, עם מה יגידו, עם החברים, והוא מצליח להתמודד. הבושה זה דבר חולף, החבר'ה מתרגלים, מקבלים אותך כפי שאתה עם אותו שיגעון החדש שנכנס לך, ואתה הצלחת לרכוש בעצמך את השליטה העצמית. השליטה שאתה שולט על עצמך ואתה עושה מה שאתה באמת רוצה לעשות, את הדברים שנמצאים בתוכך. כפי שאמרנו, בלב זה מקום משכנם של התאוות. במוח זה מקום משכנה של הנשמה, של האינטלקט. פה למעשה, ציבור יקר, זה גוף אחד. אנחנו לא מדברים על שני בני אדם, מדברים על אותו אדם עצמו. איך האדם באמת ידע? האם אני הולך אחרי ליבי או הולך אחרי שכלי והגיוני והדברים שאני רוצה. בארצות הברית היה שוטר מקוף, שעושה את כל הפעולות שהשוטרים עושים, פריצה פה, שוט שב, תמיד היה מגיע, הגנבים היו הולכים. מדי פעם היה תופס בתחנה מרכזית, איזה גנב, מקייס, משהו. אבל דברים קטנים. החליט השוטר פעם אחת, אני צריך לעשות איזה מעשה, איזה פעולה, שתקפיץ אותי ככה לכותרות. אני צריך לתפוס גנב, שמן, בשעת שוד, איזה פעולה הירואית. אבל איך אני אעשה? הרי ברגע שרואים אותי מסתובב על המדים, עם הדרגות וההקדח, אז הכל כבר מכור. הכל יודעים לא לעשות את הפעולות האלו. מה אני אעשה? לבש אזרחי. התחיל להסתובב, נכנס, יוצא. בצד השני של העיר, איזה גנב, כל פעם היה גונב, ארנקים, קייס, שודד זקנים, זקנות, עושה דברים קטנים, כל פעם הוא פותח את הארנק שהוא הצליח לקייס שם פתקים, לך לעבוד, דברים כאלה, פעולות קטנות, לא מזנים עשירים. החליט הגנב, אני פעם אחת צריך לבצע שוד, אבל שוד אחד ושוד מוצלח. מה אני אעשה? אפרוץ לבנק. איך אני אפרוץ? ברגע שאני אכנס, מיד יש הבטחה, יש שומרים, עם נשק, יעצרו אותי על המקום. עלה לו רעיון, אני אתחפש לשוטר. באמת קנה מדי שוטר עם הכובע, עם האקדח, והוא נכנס, השומר בכניסה, פרס לשטיח אדום, הוא נכנס בפנים, ואז קפץ על השולחן עם האקדח, זה שוד, אף אחד שלא יזוז, אף אחד שלא יעשה שום פעולה. כולו בטוח בעצמו. אבל בבנק היה את השוטר הסמוי שלנו. השוטר הסמוי, מהר זינק מבין הנוכחים, קפץ עליו, הוציא תעודת שוטר, אמר לו, אני שוטר, תעמוד בזה, אתה מתחזה. תפס אותו, שם לו אזיקים, והתחילו ללכת. הוציא אותו מהבנק. הוא לא האמין באיזה מהירות, התחיל את השוד, באיזה מהירות זה נגמר. כדי שהגנב לא יברח, סוגרים אזיק אחד על היד של השוטר, אזיק שני על היד של הגנב, וככה הם יוצאים לרחוב. השוטר עם האזיקים, השוטר המחופס המדומה, והשוטר האמיתי לבוש אזרחי. עובר השכן. הוא מסתכל, פתאום הוא רואה את השכן שלו, זה השוטר, רואה אותו על בגדים אזרחיים, יוצא מהבנק והוא תפוס עם אזיקים ביד של שוטר. הוא אומר, וואי, לא להאמין, גם זה קורה לאנשים טובים כנראה. יש שוטר שתפס את החבר שלי, איזה מין דבר זה? מה הוא עשה? מה הוא ניסה לשדוד בנק? מה הוא ניסה לעשות? הגנב המדומה על המקום קלט את הקטע. אמר, עד שהוא יביא אותי לתחנת המשטרה, אני אשפוך לו, כמו שאומרים, ירצח לו את האישיות.
אמר לשכן, אתה רואה את החבר שלך השוטר? נו, אתה רואה גם אנשים טובים נופלים, תפסתי אותו באמצע שוד. והשוטר, שלבוש באזרחי, אומר לו, מה פתאום, זה הגנב. והגנב אומר, מה פתאום, אני השוטר, תראה איך אני לבוש, הוא הגנב. השכן התבלבל. אתם יודעים איך אפשר להוכיח מי באמת הגנב ומי באמת השוטר? אמר לו השוטר, שלבוש באזרחי, אמר לו, אני השוטר האמיתי. רוצה לראות? אדוני השוטר, המדומה, שחרר את עצמך מהזיקים, תוציא את עצמך, תוציא את המפתחות, אתה אמרת שאתה זה שעצרת אותי. המפתחות אצלי. איפה שנמצאים המפתחות, זה מראה מי הבעל הבית. יש בנו הרבה כוחות, הרבה תוואים, הרבה יצרים. איפה המפתחות? האם באמת אנחנו מצליחים לעשות את מה שאנחנו רוצים, או את מה שדורשים מאיתנו, או את מה שמבקשים מאיתנו, או את האמצעים שמנסים לגרות ולפתות אותנו. ברגע שהאדם יודע איפה נמצא המפתחות, מי זה שאומר את המילה האחרונה? מי זה שאומר את הפעולה האחרונה? אם החלטת לעשות מעשה מסוים, זה בגלל שאתה יודע שזה מה שצריך לעשות את המעשה הזה, אז פה למעשה זה מוכיח שהצלחת לפתח באישיות שלך את השליטה העצמית, לשלוט בפעולות שלך, במעשים שאתה עושה, ועל ידי כך רכשת לעצמך את השליטה העצמית עליך. אז כפי שאמרנו שוב פעם, קודם כל תדע לך, אתה נמצא תמיד בשטח התמודדות. כשאתה לא יודע שאתה מתמודד, הרבה יותר קל להפיל אותך. לאחר שאתה יודע, גם אם נפלת, אל תשתיק את המצפון. תדע, נפלתי, אני אתמודד, יפיק לקחים, ואני אצליח הלאה להמשיך ולהתמודד על הפעולות שאני עושה, על הדברים שאני עושה, על המעשים שאני עושה. אחרי שאתה הצלחת לעורר בתוכך את המצפון, כאן נכנס הקטע של העשייה. תוריד את זה, לא להשאיר את זה רק בראש. להוריד את זה בפועל, בשטח, על ידי זה שאני עושה מעשים. אבל המעשים שאני עושה, הפעולות שאותם אני נוקט, אם זה בכעס, אם זה בוותרנות, אם זה בכל שאר המידות שיש לאדם, זה מעשים שהאדם עושה אותם קבלות קטנות. לעבור מתחת לרדאר, לא להיחשף מול הרדאר ואז להתמודד עם הטילים והמטוסים, ואז להתמודד עם כל האמצעים שבאים ומנסים להתמודד עליך. אלא דע לך, תנסה לעבור מתחת, פעולה קטנה, מעשה קטן, ואז למעשה אתה רוכש לעצמך בקניין אישי. ופה צריך להשגיח, לא להתבייש, כמו שאמרנו. הבושה זה דבר טוב, אבל הבושה היא לא טובה כאשר אנחנו מביאים את זה באקט השלילי שבו. שאנחנו מתביישים לעשות מעשים נכונים. אל תתבייש בדברים שאתה באמת רוצה לעשות. בוא תגיד, אני שם פס על כולם, אני עושה מה שאני חושב שזה נכון לעשות, את הפעולות שאני רואה לנכון לעשות. זה למעשה שהאדם יודע לשרש בתוכו את הנקודות הללו ומתגבר על הבושה, עושה מעשים שהם מעשים קטנים, יציבים, נכונים, פה לאחר תקופה הוא רואה שהוא הצליח לפתח בתוכו מבחינה רוחנית את השליטה העצמית, ואז זה יבוא לידי ביטוי גם על הדברים האחרים. כי כאשר האדם מרגיל את הדרך חיים שלו לדרך חיים של שליטה, שהוא יודע לשלוט מול התאוות שלו, מול היצרים שלו, הוא מצליח להתמודד, אז גם כאשר זה מגיע לכלכלת בית, כאשר זה מגיע לכל מיני דברים נוספים בתחומי החיים, שבכלל לא קשורים לקטעים רוחניים, האדם כבר קנה בתוכו את השליטה העצמית, את ההתבוננות, את ההבחנה בין הטוב לבין הרע, והוא יודע לבחור במעשים הנכונים ובפעולות הנכונות שהוא עושה. תודה רבה לכולם.